הפודיום, איתי סיגל שי, חשיפת עסקים מיוחדים, בכל יום רביעי בשעה 12 בצהריים, ברדיו החיים הטובים. צהריים טובים וחג שמח. אנחנו בתוכנית הפודיום, איתי עם סיגל שי, ואני מארחת היום את זוהר קפל. זוהר היא עם עסק שנקרא אימון שעושה הבדל. היא מאמנת עסקית, מאמנת אישית, וגם בני נוער, עם שימוש בשיטת ה-NLP. צהריים טובים, זוהר. תודה, סיגל, שהזמנת אותי. צהריים טובים. בואי ספרי לנו, זוהר. מי את? טוב, אז נתחיל כמו כל אחת. קודם כל, אני אימא. אימא לשלושה בנים מקסימים, בני 28, 25 ועוד מעט 17. בת זוג, כבר 31 שנה לחגי. ביחד אנחנו מתגוררים במושב נירון כבר הרבה מאוד שנים, במסגרת הגשמת חלומות, במקרה הזה של חלום של חגי. נירון זה בצפון. נירון זה במרכז צפוני. ליד חדרה. צפון השרון, ליד פרדס חנה, קרקור. Okay. במרקור אני רמתגנית, לא רחוק. הגענו לפה היום. 20 שנה עסקתי בחינוך, בחינוך המיוחד. הייתי מורה, הייתי מאבחנת, הייתי מטפלת לקויות קשב וריכוז. ריכזתי את החינוך המיוחד בחקלאי פרדס חנה. ולימים עשיתי עוד דברים. בשבע שנים האחרונות אני מאמנת מה שנקרא אימון אינטגרטיבי, אימון שמשלב NLP גם לאימון אישי, גם ובמיוחד לבעלי עסקים, ועם הזמן הגיעו גם בני הנוער. הבנתי. ומה זה אומר אינטגרטיביטי? האימון אינטגרטיבי זה אימון שמשלב, מצד אחד אימון הוא דבר שמתרחש לנו במודע. זה שאלת שאלות ושיקוף לשאלות שהן בעצם במודע. ה-NLP הוא עוסק בתת מודע שלנו. ויש לנו אפשרות באמצעות ה-NLP לעשות גם שינוי, גם להתחבר למקורות הכוח והעוצמה שלנו, גם לטפל באמונות, בהרגלים, בדרך מאוד קלה ופשוטה. האימון האינטגרטיבי הוא אימון שפשוט משלב את השניים ביחד. בהתאם לצורך, בהתאם למתאמן, בהתאם לנושא, בהתאם למפגש, שם אני מחליטה אם זה יהיה חלק NLP, סליחה, וחלק יהיה אימון. מה ההבדלים בעצם בין האימון האישי לאימון העסקי, לאימון בני הנוער? תני לנו קצת להבין את החלוקה של זה, אם יש לזה שוני בטיפול. האמת שאין הבדל. מלבד הגילאים ומלבד המטרות של כל אחד. כי לכל אחד שמגיע, לא משנה בין כמה הוא או מה הוא צריך, לכולם יש, כולם צריכים להתחבר קודם כל, שזה אחד המוטיבים המרכזיים שאני עושה באימון, צריכים לחזק את הביטחון העצמי והדימוי העצמי. וזה לא משנה אישי, אם אתה בא מסיבות אישיות, אם אתה בא מסיבות עסקיות, או אם אתה בן נוער. זה הדבר הראשון שבו אני מתעסקת באימון. אחרי זה, של הביטחון העצמי. כן. כן. אחרי זה, אני אפגוש בעל עסק, שאולי יש לו קושי בהתנהלות, ואני אלמד אותו איך לנהל את הזמן שלו ואיך להתארגן. בא בשעה שלפני שנה, נער, תלמיד כיתה ת', תלמיד כיתת מופת, לומד באוניברסיטה, בצופים, הגיע בגלל לחץ מאוד גדול ועצבנות בבית, שבעצם מה שהוא היה צריך ללמוד זה איך לנהל את הזמן שלו, ואיך להתארגן, בדיוק כמו אותו בעל עסק, כך שזה בכלל לא משנה. ואם אני עובדת על שינוי איזושהי אמונה שמפריעה, אז זה לא משנה בכלל אם זה בנוער, נהפוך הוא. מה שהפתיע אותי עם בני נוער, אני לא חשבתי למה עם בני נוער. בני הנוער הגיעו אליי באמצעות בעלי עסקים,
היו כמה מספר בעלי עסקים שכשהם סיימו אימון, אמרו, את חייבת לקבל את הבן נוער שלי. כן. בהתחלה לא חשבתי שאני הולכת להתעסק עם בני נוער, למרות שאני מעברי כבר באה משם. אז זה מה שרציתי לשאול אותך, איך מחינוך מיוחד הגעת לאימון? אוקיי. זה כבר משהו אחר. אחרי שעסקתי בחינוך מיוחד, באיזה שלב מציתי. וכשמציתי גם הגעתי להתעסק במוצרי בריאות וחנכתי והיו לי הרבה מאוד אנשי מחירות בארץ ובחול שהייתי צריכה ללמד אותם איך להצליח. ולשם כך הלכתי ולמדתי הרבה מאוד תחומים שקשורים באימון. למדתי את המחירה הטבעית, ונסעתי עד... את המחירה? סודות המחירה הטבעית. המחירה הטבעית. ממייקל אוליבר, כן. אמריקאי. נסעתי עד יוטה ללמוד מבוב פרוקטור, כן. איך לרתום את המוח שלנו בעצם להצלחה. למדתי את מדע ההתעשרות, למדתי NLP לעסקים, בעצם למדתי הרבה מאוד תחומים שקורים באימון והתפתחות אישית, כדי לעזור לאותם צוותים בארץ ובחול. של מחירות. כן, והאמת שקראו לי כולם מאמנת. לא התייחסתי לזה יותר מדי ברצינות, אבל יום אחד הבנתי שזה בעצם מה שעשיתי כל חיי. אפילו בתור מורה, אפילו בתור רכזת, אפילו בתור בקליניקה שלי לקידום ילדים עם תלמידה במתמטיקה, שהגיעה אליי בסוף כיתה א' עם אבחון שהיא דיסקלקולית, וקיבלתי אותה לטיפול. אחרי חצי שנה אותה ילדה לא הייתה צריכה אותי יותר. מה זה דיסקלקולית? דיסקלקוליה זה כמו דיסלקציה בקריאה, זה קושי מאוד גדול במתמטיקה. בעצם הייתה לה חותמת, פלומבה, כבר שמישהו שם עליה, את התווית הזאת שהיא לא תוכל. ואני בדקתי ואמרתי לאמא, תשמעי, הילדה שלך ממש לא דיסקלקולית. היא מתנהגת כמו, היא נראית כמו, אבל היא ממש לא, והיא תוכל ללמוד חשבון. ולימים, אני אומרת, אחרי חצי שנה, הילדה אהבה חשבון, ידעה חשבון, הצליחה בחשבון, לא הייתה צריכה אותי יותר, חזרה בכיתה A לחצי שנה על סביב השברים, חזרה בכיתה ט' או ח' למשוואות, אני בוגרת ריאלית פיזיקלית, כך שמתמטיקה אני אוהבת ללמד. אותה בחורה סיימה בבית ספר לידינו, תיכון 5 יחידות על 94, סטודנטית היום בת 25, ומה שאני אומרת כמו באימון, אני לא תיקנתי אותה. אני ידעתי לזהות מה כן יש ומה אין, לא מה נראה שיש ומה שאין. זו אחת המומחיות שלי בעצם. וחיברתי אותה באמת ליכולות שלה, לכישורים שלה. עשית בעצם עבודת אימון עוד הרבה לפני שהייתי מאמנת. ונתתי לה כלים להצלחה בלעדיי, שאני יודעת לפחות ממנה ומאמא שלה שמשרתים אותה עד היום. גם באוניברסיטה. גם באוניברסיטה. ואני אומרת, אימון, אני מאמינה שמי שהוא מאמן זה דרך חיים, זה משהו שהוא נולד להיות אותו. זה לא רק הלימוד שהוא למד באיזשהו קורס. האימון, אם את משווה אותו, אם את משווה אותו היום, יש את הייעוץ היום בחוץ, יש את התחום הייעוצי, זאת אומרת, אנשים שבאמת כל החיים יעצו לאנשים, כל החיים נתנו עצות לאנשים. יש לזה הגבלה קצת לאימון? את הנושא של ייעוץ, או שאימון זה משהו של כלי של איך אני, הכלים של איך אני עושה, ולא מה אני צריך. אני תמיד אומרת שלכל אדם צריך להחליט מה הוא צריך כרגע. יש לו 3 אופציות. כן. ולא מדברת רק על עסקים, אלא בכלל גם על האימון האישי. אופציה אחת זה, אם אתה רוצה רק להישאר באותו מקום, פשוט לאבד את זה ולדבר על זה, לך לפסיכולוג, לכל התחום הזה, הטיפולי הזה. כן. אם אתה רוצה שיגידו לך מה לעשות, לך ליועץ. יש יועץ עסקי, יועץ שיווקי. אבל אם אתה רוצה בעצם להיות במקום אחר, אתה מזהה שיש פער בין המקום שאתה נמצא למקום שאתה רוצה להיות, ואתה רוצה שימצאו בתוכך את התשובות לזה.
ואתה רוצה לעשות איזושהי קפיצה קוונטית, כי אימון, ברגע שאתה עושה שינוי, זה מאפשר ממש קפיצה קוונטית בכל התחומים של חייך, לא משנה על מה באת להתאמן. Okay. זה בעצם למצוא את התשובות דרכך. כי כמאמנת, כל המאמנים, אנחנו מאמינים שהתשובות נמצאות בכל אחד, רק הן נסתרות מעינינו. וצריך מישהו שיאפשר לנו להציף, להוציא, להסתכל על דברים בפרספקטיבה אחרת, לתת כלים, וכדומה. זה בעצם האימון. אנחנו נחזור לשיטות האימון. אני רוצה קצת שתספרי לנו, נתת פה בקצרה ככה על אימון של בני הנוער, שתתני לנו גם נושא של האימון העסקי. אנחנו מתעסקים, אני באה מתחום העסקים הקטנים, מאוד מאוד מעניין אותי לשמוע איך את עוזרת לבעלת, בעל עסק עצמאי, קטן, מה הכלים שהם צריכים, איך, או טיפים שתתני לנו. באופן כללי עסקים זה משהו שאני מאוד מאוד אוהבת. ולאמן בעלי עסקים, אימנתי מאוד בעלי עסקים כבר, וזה משהו שיש לי שם את הדרייב האמיתי, השילוב הזה בין האימון האישי, העסקי, ובסוף המדידה של הדברים של ההצלחה, שהיא מאוד מדידה, זה משהו שמאתגר אותי ואני מאוד אוהבת אותו. בעלי עסקים... מאתגר אותך כי יש את התוצאה יותר מהר? מאתגר כי בעלי עסקים אין להם זמן לאימון ארוך. בעלי עסקים כשהם באים הם בשלב שזה כואב. זה כואב בכיס כשלא מרוויחים מספיק כסף. זה כואב בדימוי העצמי שנפגע. עסק מפגיש אותנו עם עצמנו בכל הרבדים. אנחנו יכולים להיות מצוינים בתחום שלנו. אנחנו יכולים אפילו לשווק, ועדיין משהו שם לא קורה. ופה אני מרגישה אחריות מאוד גדולה לבעלי העסקים, להביא אותם למקום של ההצלחה, לאותה פריצת דרך שאני מבטיחה אותה, כמה שיותר מהר. מישהו באימון אישי, לפעמים יש לו זמן לעשות תהליך אולי קצת יותר ארוך. אבל צריכים, אני מאוד דוגלת בלזהות את הקצב שלנו בפרק, אצל הלקוח, לזהות את הקצב, יש את האחד שרוצה לטרוף את העולם, ויש את האחד שצריך את הקצב האיטי יותר בשביל לאבד את הדברים יותר לאט. אז התהליך הוא מובנה מבחינת זמנים או מבחינת תהליך של קצב שלך? ברור שהתהליך מותאם לקצב שלך. כן. אבל בעל עסקים, שבמהותו הוא אדם, הוא יזם, בדרך כלל בעלי עסקים שאני פוגשת, זה כאלה שכבר הייתה להם בעבר איזו קריירה מצליחה. כסחירים, והם עשו שינוי, והם היום הם לבד, ויש בהם תאווה להצליח לצד התחושה הלא טובה כשהם מגיעים אליי, בדרך כלל, או האמת גם הגיעו אליי גם כאלה שהם מצליחים, אבל הם מרגישים שהם רוצים יותר, הם מרגישים שהם רוצים, שהם רוצים אפילו לפרוץ לנישה חדשה, כל אחד באמת במקום אחר. אבל מה שאנחנו עושים בתהליך שהוא אימון לבעלי עסקים, דבר ראשון, קודם כל, אני אומרת, עם כולם, גם עם בעל עסק, דבר ראשון, אנחנו נעבוד על כלים ועל הצמחה של הדימוי העצמי ושל הביטחון העצמי. כי זה התשתית להצלחה שלנו. התשתית שלנו לעשות דברים שעוד לא עשינו אף פעם. ואני נותנת ממש ארגז כלים שמאפשר לכל אחד עם הזמן להיות מנטור של עצמו. רק אחרי כן אנחנו נעבוד על העסק, על שינויים שצריכים לקרות בעסק, ונכין תוכנית. ואז נעבוד גם על מה שחוסם, על מה שבעצם צריכים לשחרר, כל אחד צריך לשחרר משהו אחר. היה לי בעל עסק, זה הדבר לפני הדוגמה, סליחה שאני עוצרת, לפני הדוגמה הייתי רוצה, הדבר הכי חשוב בתהליך האימון העסקי, את אומרת, זה לבוא, גם אם אתה לא נמצא בירידה, אלא גם אם אתה נמצא בהיי ולעבור, אני מתרגמת את זה קצת במדרגה של מעסק הקטן לעסק הבינוני, שלא כל כך רואים את הפריצה הזאת של, הנה, אתה עולה את המדרגה, ופתאום יש לפעמים את הפחד מהצלחה. את אומרת, זאת אומרת, לא משנה הסיבה
העסק העצמאי מגיע, יש משהו חשוב מאוד בתהליך האימון, שהוא להגיע ולעשות את הדרך, שאת אומרת שהיא יחסית מהירה. תסבירי לנו מה זה דרך יחסית מהירה. אני בדרך כלל לבעלי עסקים קטנים מבטיחה שבין 8-10 פגישות, אם אתה לא עם בעיית קשב וריכוז, כי בדרך כלל זה יותר, בגלל שהם ככה מתפזרים, אני צריכה כמובן לרכז אותם, מספיק כדי ליצור את פריצת הדרך המשמעותית. יש כאלה שצריכים עוד קצת בתוך הליווי, בתוך הפריצה. האימון שמשלב NLP, אחד היתרונות שלו זה לפעמים הקלות הבלתי נסבלת שאפשר לעשות שינוי. שזה התפיסה של הדברים, נכון? מה זאת אומרת? זה לא תפיסה, זה כלים מעולם ה-NLP. ה-NLP, אם אני אגיד משהו על ה-NLP, NLP זה בעצם מדע המצוינות. NLP הגיע בעקבות אחד מתמטיקאי ואחד בלשן, נגיד ככה בקצרה, שבעצם רצו לחקור מה הדבר שגורם לאנשים להיות המצטיינים ביותר בתחומם. והם הלכו ובדקו אותם ועשו מודלינג במשך חצי שנה, ובעצם מצאו איך המוח שלנו עושה את מה שהוא עושה, איך אנחנו יכולים לעשות שם את השינוי, ואיך אנחנו יכולים לשחזר את זה בכל רגע שנבחר. ומהמקום הזה הם בנו בעצם הרבה מאוד תהליכים וטכניקות. זאת אומרת, שום דבר שם זה לא איזה המצאה. אנשים, גם מה שמלמדת אנשים, זה מתוך דברים שהם פעם עשו ברגעי הצלחה, הם בעצם פעלו בדרך הזו, המוח שלהם עבד בדרך הזו. אנחנו בעצם משחזרים ולומדים איך להשתמש במוח שלנו בצורה כזו שתעצים אותנו, בצורה כזו שתחבר אותנו למקורות הכוח והעוצמה שלנו. זאת אומרת, אין פה שום דבר, בשביל זה קל. ובתוך התהליך הזה אנחנו בעצם נוגעים בכל המישורים כעסק עצמאי, כזה בכל זאת אדם אחד עושה הכל. את נוגעת בעצם בכל המישורים של שיווק, מחירה, נושא כלכלי, כל התחום של איך אני צריך, זאת אומרת, את גם מאבדת איתי איך אני צריך עם העסק, או שזה רק... לגמרי, לגמרי. אנחנו עובדים לגמרי גם עם העסק. יחד עם זאת, אני לא זאת שיעץ איך לכתוב. כן? אני כן ילמד מי אתה צריך להיות כשאתה כותב, ואולי בעל העסק יראה אם הוא הולך לעשות את זה לבד, או שהוא נעזר במישהו. כן. אני כן יעבוד באמצעות NLP איך למכור, איך ליצור את אותה מערכת יחסים, איך ליצור את הכימיה עם כל אחד, גם ברמה הפיזיולוגית, גם ברמה האישית. מי אתה צריך להיות כשאתה מוכר את עצמך? כי פה זה נופל. כי מחירות זה לא המילים שאני בוחר. נכון. זה בעצם מה האנרגיה שאני מעביר שם. מה אני רוצה? יש שלבים במחירה. איך לעשות את זה? על זה אני אעבוד איתו. על הנישות של העסק. אנחנו כן נעבוד. מה מרוויח? מה לא מרוויח? מה כדאי לפתח? מה לא? מה מדליק אותך? מה אתה עושה עכשיו כי אתה רק ברוטינה שלך ואתה רגיל לעשות, אבל כבר נמאס לך לעשות את זה. והגיע הזמן להתחדש גם בתוך העסק. אנחנו לגמרי נעבוד גם על העניין העסקי. יחד עם זאת, יש דברים שאני כן אמליץ להתייעץ מיועץ עסקי, כי זאת, הוא בזה, הוא יותר טוב ממני. יהיו כאלה שיקבלו ויהיו כאלה שיגידו לא, אנחנו רוצים אותך בעניין הזה, אבל אני אמליץ, יש את השילוב כלים, כלומר, אני אוהבת לשתף פעולה עם התחומים השונים. אני יכולה ללמד איך לכתוב ולפרסם בפייסבוק. אני חושבת ששווה לעשות את זה עם בעל מקצוע. אני אתן את הטיפים שלי, אבל ששם בעצם הטיפים שלך זה איך אני מציגה את עצמי כסיגל, אבל מבחינת מה לכתוב, זה שלי כבר, אם אני רוצה מישהו מבחוץ, או שאני רוצה לכתוב כן, לבד. כן, אני חושבת שיש בעלי מקצוע נפלאים, וצריך לתת פרנסה לכולם, ולא רק זה, למען אותו בעל עסק. האחריות שלי
היא לתת לו את הטוב ביותר, את מה שאני יודעת לעשות הכי טוב, ואם יש משהו שמישהו אחר יודע לעשות יותר טוב ממני, אני אשלח ואמליץ. אוקיי, אנחנו נעצור רגע פה. אנחנו רוצים לעבור לשיר שבחרת. את בחרת את דני רובס, משהו חדש מתחיל. את רוצה לספר לנו כמה מילים למה בחרת השיר הזה? כן, אני חושבת שאחת האמונות, הוא מדבר שם על דברים קורים תמיד בזמן נכון. זה אחת האמונות שלי שככה די מעבירה הלאה למתאמנים, שעוזר לנו ככה לחיות נכון יותר. הוא מדבר על הכל עוד אפשרי. כל מה שקורה, קורה מלמעלה. לא אמרתי את זה, אבל הכל עוד אפשרי, זאת אומרת, תחלום ותצעד לשם. אוקיי, אז אנחנו נעבור לשיר, בבקשה. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב, מישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצת, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. תמיד בזמן נכון, באים הולכים ביני המון, את עיניי תראי ומה גם מקרי בי, ניסים קוראים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי. ערב שוב יורד לעיר העסוקה, חושך מתגנב מולי שם מחכה, חתול רחוב קטן גובר ברעה, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקים מציץ מהחלון, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון, קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. באים קוראים תמיד בזמן נכון, באים הולכים ומהמון, את עיניי תראי ומגע מקרי בי, ניסים קוראים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי. מתחיל אצלי עכשיו, מתחיל אצלי עכשיו.
צהריים טובים, אנחנו כאן בתוכנית הפודיום, איתי עם סגל שי, ואני מארחת היום את זוהר קפל, אימון שעושה הבדל, מאמנת אישית, עסקית ואימון בני נוער בשילוב שיטת ה-NLP. אנחנו היינו קודם זוהר באימון של האימון העסקי, נתת לנו כמה הסברים על התהליך שעובר המתאמן העסקי, ורציתי לדעת, האם באמת ניתן לעשות שינוי אצלנו? פריצת דרך, כמו שאת קוראת לזה? האמת היא שכן. האמת היא שרק השבוע שתי מתאמנות אמרו, אנחנו כל כך מעט זמן, איך זה יכול להיות שזה כבר קורה? אז האמת שזה קורה, כי אנחנו משנים את הפוקוס, לומדים קודם כל לשנות את הפוקוס במה יש ולא במה אין. אבל מעבר לזה, כשאנחנו עובדים על איזשהו משהו שחוסם אותנו, שאני מזהה שיש איזשהו דבר שאם בוא נעשה שינוי, תבוא פריצת הדרך ואנחנו עובדים על זה, מאוד קל, אני אתן דוגמה. כן, אני אשמח לדוגמה. בעל עסק, מדריך תיירים, שבעצם הגיע אליי משתי סיבות. אחד, שהעבודה היא עונתית, כלומר, יש חצי שנה שהוא מרוויח הרבה מאוד כסף, וחצי שנה שמעט מאוד, בעל משפחה זה בעייתי. נכון. וסיבה שנייה, שבחצי שנה שהוא מרוויח הרבה מאוד כסף, הוא בכלל, בכלל לא בבית. ויש בבית בעלת עסק קטן, עם שני ילדים קטנטנים, הוא איש משפחה, וזה מאוד חשוב לו. ובעצם הוא שאל אותי, איך ניתן, מה שאני רוצה זה להרוויח כל השנה, ואפילו יותר, מאיך שאני מרוויח לחודש בתקופה הטובה. אוקיי. כאילו חלום... ורוד. ורוד. כן. אבל אני מאמינה שאם מישהו בא עם כזאת בקשה, הוא יודע שזה אפשרי. קודם כל, אני מאמינה לו שזה אפשרי, ופה אנחנו מתחילים. וכמובן, גם איתו, אחרי שעבדנו על הביטחון והדימוי, והבנו איך העסק שלו בנוי, שהוא בעצם את רוב הלקוחות שלו מקבל מסוכן, שמשלם פר יום פלוס טיפים. וכשעבדנו ככה, מה האפשרויות? לא גיליתי לו משהו חדש. הוא ידע שיש סוכנים אחרים שמשלמים פי שלוש. אז מה הבעיה? כאילו, אז למה אתה לא שם? הוא אומר, כשהם שומעים שאני עובד עם הסוכן הזה, הם מפסיקים שאני פחות טוב, והם לא לוקחים אותי. ואז עשינו עבודה פה, והכנתי אותו לקראת הפגישות עם אותם שלושת סוכנים גדולים. שהוא כבר היה בעבר, הם היו לו טובות. ויותר ניחנתי אותו לבאמת ל-state of mind שלו, מי הוא, איך הוא יוצר קשר איתם בצורה כזאת שהם ירצו מאוד לעבוד איתו. כן. בעצם איך אני מוכר את עצמי. נכון. לא איך אני מתחנן שיקבלו אותי. אלא איך אני מוכר את עצמי. זה תפיסת עולם אחרת לגמרי. ובאמת הוא חזר מהפגישות האלה נרגש ושבאמת היו טובות. והמשכנו לעבוד. אבל הוא אמר אז באימון, התפלק לו פתאום איזושהי אמונה, אני לא יכול להצליח כמו כולם. והבחור דובר אנגלית, והוא יודע שהוא מדריך תיירים מעולה, והוא יודע הכל, אבל לכולנו בתוכנו, שתולות שם הדברים שנאמרו לנו בלי כוונה באיזשהו גיל. וכשעשינו תהליך לשינוי אמונה, הסתבר שהבחור היה בכיתה זין, נאמר לו על ידי אחת המורות שאתה לא יכול ללמוד כמו כולם, בוא נעזור לך, היה לו טיפונת דיסלקציה, נתנו לו כמה שיעורים עזרה במרכז למידה, היא אמרה לו ולעוד כמה תלמידים כמה פעמים, אצלו זה נתפס. וזה בעצם היה מהכיף שלו. וזה דבר שהוא לא היה מודע לו, שעיכב אותו כל השנים, וברגע ששחררנו את זה,
הכל בבת אחת נפתח לגמרי. הבחור הזה תוך חודשיים עבד, עשינו גם תוכנית לקבל לקוחות גם באופן פרטי עם אתר. כן. זה לא רק ש... שוב, אני עובדת גם על המישור העסקי וגם על המישור הפנימי ביחד. אבל הבחור החודשיים לא היה לו זמן להגיע אליי. היה מלא בעבודה. הוא היה מלא בעבודה שהגיעו מהסוכנים האחרים. כן. 10 ימים מפרטי. הרוויח פי 3 והיה יותר בבית, בדיוק אותו חלום שהתגשם. אנחנו היום 3 שנים אחרי, אני בקשר תמיד עם המתאמנים שלי, והדבר צומח וגודל עוד ועוד. תוכנית שעשינו איתו ל5 שנים, כבר קרתה תוך שנה ורבע. כן. שזה בעצם, אנחנו נפרדים בסיום תהליך ראשון, ואז אנחנו בקשר איתך. אני תמיד שומרת על קשר, כי אותי תמיד מעניין עם מה שעשיתי. הבחור הזה היה 10 מפגשים בלבד. כן. עם מה שעשיתי הוא מוטמע מספיק עמוק. שלא נחזור להרגלים ישנים. להגיע לפריצה שלא חלמו אליה כשהגיעו אליי. וזה מה שמעניין אותי. מעניין אותי לא להביא לתוצאות. הבנתי. אני לא, זאת אומרת, בוא נגיד שבשביל זה אני גם מחייבת אנשים שבאים לתהליך להגיע לפחות 8-10 פגישות, כי בפחות מזה אי אפשר לעשות את זה. אי אפשר לעשות את זה. זאת אומרת, זה כאילו גם לאנשים לפעמים אחרי 3-4 פגישות נדמה שהם במקום טוב, אני אומרת להם, זה עוד לא זה. כן. זה ממש עוד לא זה. כי אם אנחנו לא משחררים שם את הדבר הזה, שאם בוא נעשה קפיצה, יקרה משהו אחר, יהיו תוצאות ויהיו הצלחות, אבל לא יהיה את הקפיצה הגדולה מאוד שאנשים יכולים להגיע אליה, וכולנו יכולים, בפרט אני אומרת, בעלי עסקים, יש את התאווה הזו להצליח. להצליח, שזה דבר שרוצים אותו מאוד. שאחד הסיבות שאנחנו מגיעים, באמת אם אנחנו כבר שואלים מאיזה מקום מגיעים, זאת אומרת, לאימון העסקי מגיעים ממשהו של, כמו שאמרנו קודם, מתוך המקום של או שאני רוצה להתקדם הלאה, או שאני בעצם נמצא קצת סטטי במקום דורך. ולאימון של בני הנוער, מאוד מסקרן אותי לשמוע איך הם מגיעים. זה אמא אמרה או כן, אבא אמר? כן. דרך אגב, עוד לפני, רק אני אומר, שעוד לפני שבעלי עסקים הביאו לי בני הנוער שלהם, כאלה כמו הבחור הזה, שאמרו לי בסוף האימון, חבל שלא עשיתי את זה מגיל צעיר, כי החיים שלי היו יותר קלים, נכון. צרבו לי בתוכי במוח שלי, שכנראה צריכים להגיע לבני הנוער. האמת של בני הנוער, מי שמביא אותם זה ההורים שלהם. כן. ואני מאוד חששתי לקבל את הבני נוער מהסיבה הזו, כי אימון זה עניין של בקשה. נכון. זה מישהו שנמצא פה ורוצה להגיע לשם. ולא טיפול שההורי הביא אותך אליי. כצריך. ועכשיו תעשי לו את מה שאני רוצה. כן. זה לא עובד ככה. אז באמת אני מדברת עם ההורים לפני, ובודקת אם הם שוחחו, הם צריכים לשכנע את הבן נוער להביא אותו לאימון. זה לא התפקיד שלי. כן. להבדיל מלפני כן, כשהייתי מורה ללקויות למידה. זה מקום אחר. וברגע שהם מגיעים אליי, המפגש הראשון הוא מפגש משותף. לפני המפגש הראשון, בעצם אני צריכה להביא את בן הנוער שהוא ירצה לבוא. ולספר לו לפני זה למה את רוצה ומה את רוצה. כן. בשבילו. אוקיי, ואז המפגש הראשון? ואז המפגש הראשון הוא משותף. לפחות חצי ממנו משותף גם להורה וגם לבן נוער. כן. בחלק הראשון אני מספרת לבן נוער, למה האימא או אבא, לרוב האימא, שיושבת כן. שם, פנתה אליי ומה היא רוצה בשבילו. אחרי זה אני מספרת לו... אם הוא מודע זה... לזה בעצם? כאילו אנחנו אני רוצים... מספרת. Uh-huh. אני בודקת, אני כן. רואה שם שומעת, מקשיבה, רואה, מסתכלת את ה... כן. גם מה קורה. מה קורה לו בתוך זה, מה קורה להם בתוך זה. מספרת לו מה זה אימון, מאיזה עולם הגיע אימון, האימון הגיע מעולם הספורט. כן. מה אפשר לעשות, מדגימה לו פיזיולוגית, בעזרת קנסולוגיה, איך המחשבות שלו משפיעות עליו, כשהוא אומר לעצמו דבר אחד, ומשהו שהוא טוב בו, לעומת, כשאני שואלת אותו על משהו שהוא ממש לא אוהב, ומשהו שקשה לו, איך הכוח הפיזי שלו יורד.
ובעצם המקום הזה אומרת לו שלי יש את האפשרות לתת לו עכשיו את השלט על המוח שלו. כן. את האפשרות להבין איך המוח שלו עובד, ואיך לגרום לו לעשות את, יותר טוב את מה שהוא רוצה. ואז אני פונה אליו ושואל אותו מה הוא היה רוצה. הרבה פעמים, רק אני אומר על זה, הילד בוחר לעבוד על משהו אחר לגמרי ממה שההורה רצה בשבילו. וזה בכלל, אני מראש אומרת להורים, זה בכלל לא ישנה. כי מאחר ואני עובדת בסוף על השורש של הדברים, אז זה בכלל לא משנה אם אנחנו מתחילים, הסיבה שהגעת אליי, ואנחנו נתחיל לעבוד, זה הנושא הזה או הנושא ההוא. בסוף הכל מתחיל מאותו שורש, וגם מה שהאם רצתה וגם מה שהילד רצה, נגיע בעצם לזה. והגיל של בני הנוער, מושג בני נוער, את יודעת קצת רחל, לאיזה גיל היית ממליצה? אני ממליצה מגיל 12 ומעלה, למרות שכבר קיבלתי גם בת 9, שזה הייתה הצלחה גדולה. אבל אני ממליצה לגיל 12 ומעלה. אני רק אומר עוד דבר, שעם בני נוער אני גם נמצאת בצוות של עמותת, צוות מאמנים של עמותת דרייב. עמותת דרייב זה עמותה בעצם שמתעסקת למיצוי הפוטנציאל האישי והלימודים, כלים מעולם העסקים, שמתעסקת במוטיבציה וחוסן אישי. ואנחנו עושים סדנאות במערכת החינוך, בצבא ובאקדמיה. אז זה ככה עוד משהו שמרחיב את את התחום הזה שלי של בני הנוער. אוקיי, אז את אומרת שבעצם צריכים לדעת, כאילו מה שאני מבינה כרגע ממך, שבעצם אני צריך להיות בשל, גם בגיל 9 אפשר להיות בפשולות הזאת של לשנות הרגלים ולעשות דברים. התוכן יהיה אחר, השפה שאני אשתמש בה תהיה אחרת, אבל המדהים הוא שגיליתי שאותם כלים שמתאימים לבעלי עסקים, לא רק שהם מתאימים לבני הנוער, הם לוקחים את זה ומתמיעים את זה, ובשבילם זה חגיגה הרבה יותר מהר. ומבחינת המוכנות לצבא גם יש את המשברים, אז זה גם הנושא, זה מה שאני אומרת, הנושא הוא דבר אחד, זאת אומרת, אנשים באים מסיבות שונות. ונוגעים בעצם בכל הסיבות? ויש כאלה שהגיעו בגלל חרדות, ויש כאלה, זאת אומרת, יש הרבה מאוד סיבות. כן. הדרך לעבוד היא אותה הדרך, זה היופי. לכל אחד התוכן הוא שונה. והייחודיות שלך, את יודעת, יש כל כך הרבה את המילה המאמנת בחוץ, מה הייחודיות של זוהר? אני חושבת שיש כמה דברים. אחד, אני מביאה למרחב האימוני מספר עולמות. כן. קודם כל שאני באה מהם. אז אחד זה באמת החינוך והקשב ריכוז, שאני פוגשת את זה לא רק בבני נוער, לגמרי בין בעלי עסקים, הרבה מאוד בעלי עסקים, לא אותה. סתם הם הגיעו להיות בעלי עסק, והם לא אנשים שכירים שעובדים מהבוקר עד שש במקום מסודר, הם עם בעיות קשב ריכוז והתנהלות. דבר שני שאני מביאה לתוך המרחב הזה, זה ניסיון של שנים גם בתחום המחירות וגם בתחום הנדלן שבעלי ואני מתעסקים בו במשותף. כך שאני עצמי במגרש הזה. אז זה ככה דבר אחד. דבר נוסף, למדתי הרבה שנים בשביל עד היום שקראתי לעצמי מאמנת. כן. זאת אומרת, אני אמרתי קודם, אני מאוד בקדושה למקצוע לתחום. הזה. Mm-hmm. מאוד באחריות מאוד גדולה. כשאני אומרת למישהו שאני אוכל לעזור לו, זה אחרי שבדקתי ואני באמת מאמינה ובטוחה, כי אם לא, אני לא אגיד את זה. הדבר הנוסף זה אותה שיטה של אימון שמשלב NLP, שבעצם עוקפת לפעמים את הסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו. והתת מודע שלנו הוא גם יכולים לעשות בו את השינויים כל כך בקלות ובמהירות, שזה כמו קסם. כן. ודבר נוסף, אני חושבת שאולי בגלל
אני יודעת, תמיד הייתי טובה בלוגיקה, ואמרתי, אני בוגרת ריאלית פיזיקלית. זה באמת אותה יכולת שלי במהלך האימון, לא מראש. כן. לדעת לכל אחד בסופו של דבר, מהו הדבר שאם בו הוא יעשה את השינוי, תבוא פריצת הדרך. אני לא נוגעת בכל הדברים. אנחנו ממש לא צריכים לגוע בכל מה שלא בסדר אצלנו. אלא רק באמת לדעת לדייק שם באיזשהו טיפול שורש. אורך החיים אצלך בבית, גם כן הילדים זוכים לנקודות האלה, להעצים אותם בנקודות האלה של... את יודעת, אני מסתכלת על הילדים או על הבעל, יש לנו הרבה שאנחנו עוברים בחיים, האורך החיים האישי שלך הוא גם מתוך האימון? אני הגעתי לאימון בשלב יותר מאוחר של חיי. כן. כך שאני חושבת ש... יותר בין האמצעי והשלישי, הם זכו. כבר זכו לקחת ולקבל ולעשות עם זה דברים. אפילו הבן שלי, הסטודנט, שלומד עכשיו כלכלה במדעי התנהגות, השכנים שלו שעומדים שם NLP, וכבר השבוע אמר לי, אני רוצה לך ללכת ללמוד NLP, וזאת אומרת, הוא כאילו כבר אני רואה, אמרנו, רגע, חכה. כן. אתה באמצע לימודים אחרים. הוא בהחלט הלך אחריי במקום של מחפש הרבה הגשמה בחיים. משמעות והגשמה. אנחנו לקראת סיום, זוהר, יש לנו עוד כמה דקות, אבל אני מאוד מאוד הייתי רוצה לדעת אם יש איזה טיפים שאת רוצה לתת לקהל המאזינים שלך. את רוצה משהו לציין שאנחנו יכולים לקחת אלינו בסוף השידור הזה. כן, הייתי נותנת טיפ להבנה. את השתתפת אצלי בפעם במיני סדנה. במיני סדנת NLP. עד היום אני זוכרת את האור הצהוב המהמם שראיתי כשעצמתי את העיניים. שבאמת, אחד הטיפים זה באמת הפוקוס של מה יש, במה יכולים להוקיר את עצמנו. להיזכר בחוויות טובות שיש לנו בחיים. אבל גם להבין שכשיש משהו שלא עובד לי, ויש איזשהו הרגל, חסם שאני רוצה לשנות, הוא לא אני, הוא רק חלק ממני. חלק שיש לו כוונה חיובית. כן. זה אחד העקרונות המאוד טסיים של NLP, עקרון הכוונה החיובית. כל דבר שהגיע אלינו בחיינו, גם אם הוא לא טוב, הוא הגיע מתוך כוונה לשמור ולעזור אלינו. ללמד אותנו משהו? לעזור לנו. כן. להיות באיזו סיטואציה. זה בא ולעזור לנו. כן. אז קודם כל, לא להתנגד למקום הזה. לאהוב אותו. כי הוא יש לו גם חלק חיובי. רק עכשיו, התפקיד שלנו זה באמת לגלות מה הוא בא... במה הוא בא לעזור לנו. כן. לפעמים אנחנו כבר לא צריכים את זה. כי כבר לא צריכים את העזרה הזו שם. לפעמים אנחנו אולי יכולים לתת לנו את אותו דבר שאנחנו צריכים בדרך אחרת, לא בדרך הזו שמפריעה לנו. לא לחזור, את אומרת בעצם, הדרך שהפריע לי, בעצם לא לחזור לשם, אלא לנסות לראות איך אני משנה את הדרך או את התפיסה לאותו דבר, שכבר הגיע אליי, השלילי שהרגשתי. זה בערך. כן, אבל זה בערך. אני מנסה, את יודעת. בואי נגיד שיש לנו עוד זמן לטיפ, אחד הדברים שאני ככה מלמדת את המתאמנים שלי, זה נקרא חוק הטיפה האחרונה שבברז. אוקיי. כל יום לפני שאני הולכת לישון, כשאני מצחצחת שיניים, אותה טיפה שסגרתי את הברז, היא הטיפה שנפתח אותה בבוקר. כלומר, עם אותה תחושה שהלכתי לישון, זאת התחושה שאני אקום איתה בבוקר. כן. לכן כדאי לסגור את הברז טוב בדיוק כמו את היום. כדאי לעשות לו השלמה. אז כל יום לפני השינה, על מה אתה מוקיר את עצמך, ולא פחות חשוב על מה אתה סולח. לעצמך. כי רגשות האשם אנחנו קמים איתם. גם אם אנחנו לא מודעים להם. נכון. גם אם אנחנו לא זה יכול להיות בצורה של תחושה, בצורה שיקום בבוקר ונגיד למישהו משהו מעצבן לאחד בני המשפחה. אני לא יודע ממה זה בא. אז הסגירה הזו של היום היא מאוד מאוד חשובה. ועוד הצעה שנותנת תמיד למתאמנים שלי, זה ללמוד להיות התנור של עצמנו. זה שמחמם אותנו, אני נתת להם הרבה כלים כדי לעשות את זה. כן. זה שבעצם כל הזמן מחמם אותנו, בלי קשר למזג אוויר בחוץ. למה אומרים לנו, למה קורה, למה... זה אנחנו, התפקיד שלנו לחמם את עצמנו כל הזמן.
ורק מפה אנחנו נצמח. לא רק נצמח, יהיה לנו פשוט קל, פשוט ושמח בחיים. זה כל, אנשים רוצים להצליח בעסקים, אנשים רוצים לעשות המון, להצליח בהורות. אנשים רוצים שיהיה להם, פשוט אנחנו רוצים שיהיה לנו טוב. אנחנו רוצים לקבל המון הערכה ואהבה. בואו נלמד לעשות את זה לעצמנו קודם כל. Okay. ואז זה קודם כל תהיה את זה, ואז מאוד קל לקבל את זה בחוץ. מאוד קל שבעצם אז הלקוחות מגיעים אלינו, והמשפחה שמחה, וקוראים דברים נהדרים, כי אנחנו כבר שמה, אנחנו בתוכנו שמה. אנחנו כבר מרגישים. ופשוט זה פוגש את זה בחזרה. אוקיי, אז בואי תגידי לנו, איך משיגים אותך זוהר? אז אפשר להשיג אותי, קודם כל, ככה. יש לי אתר. כן. שנקרא coaching NLP www, מלא שרשמתי, אבל אני לא זוכרת אותו בדיוק להגיד. כן, coaching קו אמצעי nlp.co.il. וגם אם קודם זוהר קפל, מגיעים לאתר, יש שם הרבה תכנים. גם תכני וגם נושאים וגם תחומים שאני עושה. יש את הפייסבוק שלי, זוהר קפל באנגלית. יש את הדף העסקי שלי בעברית, זוהר קפל, אימון אישי, אימון עסקי, אימון בני נוער. טלפון. ואת תגידי לנו את הטלפון שנוכל לרשום. 050-3600-764. זוהר קפל. אז זוהר, אני רוצה קודם כל לומר לך המון המון תודה. היה לי, כמה שאני מכירה, היה לי עוד יותר כיף ללמוד ולשמוע את הארגז הכלים שאת יכולה לתת לעסק העצמאי, לבן הנוער, לאימון האישי. המון המון תודה. אני שמחה שבאת, ושיהיה המון המון בהצלחה גם בהמשך, ואנחנו עוד ניפגש כמובן. ולמאזינים להגיד צהריים טובים, וניפגש שוב בשבוע הבא, עם עסק אחר, עם רעיון אחר. וזהו, ואנחנו נפרדות כאן. תודה סיגל, היה כיף. אני שמחה, ואנחנו נעבור לשיר הבא, בבקשה. הרצפה שלי בנעליים רטובות, מי ילכלך לי את החלומות בנעמות שינה קצורות, מי חכה לי ברחובות עד שאשוב אליו ובידיו געגועים אליי, געגועים אליי, מי אוהב אותי למרות כל הדקירות בלב בגלל כל הדקירות, ומי יבקש אליי גם כשקשה אולי תבין שמותר לנו לטעות, למי שעיניים עצובות אושר נכון, מי ישטוף את הכלים שלי בסבון, יקנה לי אבוקדו, יחמם לי את הדם, יחייך אליי לפני שהוא נרדם, כשאתה נעלם אין עולם, אין מילים, גם הים הוא רק ים, סתם גלים על גלים, אז אל תשכח שפתחת כשתגדל, ניסע שוב לשחק בלייק כמו נקה, אותי באהבה ייתן את התשובה הלא פשוטה, ומי יתגן את הבצל צהוב שרוף חצי שקוף בדיוק כמו שאתה, מי עוד עושה אותי שקטה, היית רעש מושלם, היית רעש מושלם, היית לי רעש מושלם, היית רעש מושלם, היינו רעש מושלם, כשאתה נעלם אין עולם, אין מילים, גם הים הוא רק ים, סתם גלים שתגדל, ניסה שוב לשחק בלי כוונה כשאתה נעלם, אין עולם, אין מילים, גם הים הוא רק ים, סתם גלים על גלים, אז אל תשכח שפתחת כשתגדל, ניסה שוב לשחק בלי כוונה כשאתה נעלם, אין מילים, גם הים הוא רק ים, סתם גלים על גלים, אז אל תשכח שפתחת כשתגדל, ניסה שוב לשחק בלי כוונה כשאתה נעלם, אין בכלל חיים.
תשכח שיפתח רק שתגדל נזכר שוב לשחק ולאיכונה אחר רק שנינו וארסה מי ימלא את הרצפה שלי בנעליים רטובות מי ילכלך לי את החלומות בנעמות שינה כתובות מי חכה עם הרחובות